הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, זה כל אלה דברי תוכחה. דברי תוכחה לעם ישראל, שהוא מוכיח אותם. איך אתם מתנהגים כלפי מי שמיטיב אתכם? כמה היטיב אתכם הקדוש ברוך הוא? כמה מיטיב אתכם? הוא היטיב לנו. הוא מיטיב לנו, הוא ייטיב לנו. הוא טוב, הוא מיטיב. אז אנחנו אומרים מה זה טוב, הוא מיטיב טוב לטובים, הוא מיטיב אף לרעים. הקדוש ברוך הוא עושה טוב לכולם. תראו, אנשים רשעים, איך חיים? איך הם חיים בכלל? השאלה הראשונה זה איך הם חיים בכלל. לא רק שחיים, נותן להם פרנסה, נותן להם שפע, נותן להם כבוד, נותן להם מכוניות, נותן להם שררה, נותן להם עושר, נותן להם כבוד, נותן להם ונותן להם. עד, לא תחשבו, זה כביכול על חשבונו של הקדוש ברוך הוא. וזה מה זה על חשבונו? כי זה כביכול חילול השם, שהרשע טוב לו. מה אנשים אומרים? הנה. הנה אלה שלווה עולם ישגו חיל. תראו מה, ישגו חיל, תראו מה הם עושים. הוא עושה עבירות ולא קורה לו כלום. וזו השאלה שכולם אוהבים לשאול. צדיק ורע, לא רשע וטוב לו. והקדוש ברוך הוא עם כל זה אומר כך. הוא משלם לשונאיו אל פניו לאהב עידו, לא יאחר לשונא לשונאו אל פניו ישלם לו. כך את השכר שלך בעולם הזה. שידברו אנשים, שיקשו, אתה מגיע לך שכר אצלי? עשית קצת מצוות, קבל את שלך. הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב. לא אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, רגע, רגע, רגע. אתה עשית עבירה, עשית איסור, עשית בעיות, לא תקבל שכר על המצוות. אין כזה דבר. אין עבירה מחבה מצווה, כך אומרת הגמרא. עבירה היא במקומה עומדת, ומצווה היא מצווה. אי אפשר לבוא לאדם להגיד, תשמע, עשית עבירה, אתה לא תקבל שכר על התפילין שהנחת. מה הקשר? אין שום קשר. הוא עשה מצווה, הוא יקבל שכר. הוא נותן לרשע רע כרישתו, איש חסיד כמפעלו. כל אחד מקבל לפי העניין שלו. הקדוש ברוך הוא לא... מצרים היו רשעים, אבל בדברים שהיו בסדר, הקדוש ברוך הוא נתן שילם להם. שילם להם חזרה, גם טוב. אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא רק אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. הכל מדויק. ומשה רבנו כאן מוכיח אותנו ואומר לנו, עם ישראל, דעו לכם שהקדוש ברוך הוא כל כך טוב. איך יכול להיות שאתם מכעיסים כל כך לפניו? ועל מי הוא מדבר? על איזה דור? דור דעה. על איזה דור? דור, אתם יודעים, הכוזרי, מלך כוזר. יש ספר כוזרי, רבי יהודה הלוי, הוא היה בהתדיינות עם מלך כוזר הזה שהוא בא לחזור בתשובה. מהשמיים הם היו אומרים למלך כוזר בחלום, כוונותיך רצויות, מעשיך אינם רצויים. הוא היה מנסה להשתנות, אבל לא עושה טוב. הוא עושה, הכוונה שלו טובה, אבל תכלס הוא עושה דברים לא נכונים. אז הם אומרים מהשמיים, תשמע, כוונותיך רצויות, אבל מעשיך אינם רצויים. עד שהגיע רבי יהודה הלוי, והוא לימד אותו דרך איך לחזור בתשובה וכו'. ושם יש ספר הכוזרי, זה שאלות שהוא שואל את רבי יהודה הלוי, ומה הוא עונה לו. שאלות באמונה, שאלות קשות מאוד. אחת השאלות שהוא שואל אותו, הוא אומר לו, תגיד לי איך זה יכול להיות. דור דעה. דור שראו את קריאת ים סוף, ראו את עשר מכות במצרים. ראו קריאת ים סוף. ראו מעמד הר סיני. הלכו במדבר 40 שנה, וראו ניסים ונפלאות של עמוד הענן. עמוד האש, ענני כבוד, בעירה של מריה, מן, סלב, בוא הנה, גילוי שכינה נורא והיום. איך יכול להיות שכל רגע הם חטאו וחטאו וחטאו? אמר לו הרב הכוזרי, אשרי הדור שעוונותיו ספורים. אנחנו קוראים את זה בתורה, זה נראה לנו כאילו זה היה בחמש דקות. עם ישראל, כמה חטאו? כתוב, וינשאו אותי במדבר, וינשאו אותי זה עשר פעמים. ב-40 שנה, 10 פעמים רק עשו עבירות. 10 עבירות. אנחנו עושים ב-10 דקות 18. אז אתה סופר לי מה? אשרי הדור שעוונותיו ספורים. אתה יכול... 40 שנה, 10 עבירות? בוא'נה, זה מטורף. על זה לא חשבתי. איך אנחנו מסתכלים על התורה? אתה קורא. אחרי זה היה ככה, היה עם קורח, ואחרי זה אתם עמיתים אתם השם, וישלח בהם השם. זה נראה לך כך? לא, בואי נה, זה ב-10 פעמים, רק ב-40 שנה, 10 פעמים בלבד. איפה אנחנו ואיפה הם? אדם בא ביום כיפור עם קונטיינרים. קונטיינרים! קונטיינרים! צריך להביא אוניות. חבילות של עבירות. חבילות! ותראו את מי משה רבנו מוכיח. חבר'ה, אתם לא בסדר. איך אתם עוברים על פי השם? איך? רבותיי, הנביאים בתלתה דפורענותה, מי שלא יודע מה זה תלתה דפורענותה, תלתה, כולם יודעים, בערבית וערמית זה אותו דבר, תלתה זה שלוש. שלוש של פורענות, שבעה דנחמתה. אנחנו קוראים שלושת השבועות, שלוש הפטרות של פורענות. ההפטרה האחרונה,
כמו שהזכרתי גם בשבת וגם ביום חמישי. שם כתוב, מה מצאו אבותיכם ביבל כי רחקו מעליי? ואחר כך בהמשך, אותי עזבו מקור מים חיים לחצוב להם בורות, בורות נשברים אשר לא אכילו המים. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מתעונן, אני לא מבין, מה מצאתם בי לא טוב? אני כל כך מטיב איתכם, אני כל כך מתחשב, אני כל כך נותן, כל כך מעריך ומשחרר חבל. מה הדבר הזה שאנשים מנסים להתכפר על התורה?